שמעתי, לא הכרתי. היא אוהבת לחייך למצלמה. שוקי. אין אפשר לתפוס אותה בלי חיוך. רעיון טוב לעשות סרטון. כמה? הייתה צוחקת, הייתה מרימה את הרגליים. עם הרגליים בצחוק? בצחוק? איזה צחוק? על המיטה שלי ביחסות. עד היינו נשכבות על הרצפה גם בזה. שמחה, מה יש לך להגיד לאומה? שהגיע הזמן לשלום. ואת שירלי, מה יש לך להגיד לאומה? או? רגע, מי נראה שם? חנה! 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 תקראי לה רגע. מה יש לכם להגיד לאומה? חנה, תגידי משהו. היא לא שומעת אותי. אני הולך לראות את הדבר. יפה. אתה יודע, אני לקחתי את הגשה. כן? שהבת שלי קמה עליו. נעים לראות את כולם, באמת, זה מזכיר נשכחות. אני משנה שקט. חנה, תגידי משהו, את... משהו על מצב האומה. זה הולך וזה בא, הבריאות. אני מסתכל באלבום שלך. שי, תגיד משהו. אוקיי. זו הנקודה הכי חשובה אולי. ססי? בשמחות, כן. ססי? תוגל באמרה של מישהו שאמר שהחיים הם כמו סופרמרקט, בסוף כולם מגיעים לקופה. יפה. מה אתה אומר, מאיר? אני בניגוד לשמחה, שהוא כנראה שמאלני, אני אומר, חבר'ה, להכין את הדרכונים, מי שאין לו, שיכין את הדרכונים, שיהיה. למה צריך דרכונים? יקחו לנו, יקחו. עם חבוד של שמאלנים שיש לנו... הנה, אתה אורח הכבוד. תודה רבה. אז מה יש לך לומר לאומה? שמאלני. No comment. אוקיי. עד כאן כתבתנו בעניין מפגש 2016 של חבר'ה מגרעין זיו. Over and out. אבל זה חרא שלנו. רגע.